הוא מנסה קצת להתנגד בטח שזה יקרה, או שאתה נלחם איתו כדי לצאת, או שאתה יכול לעשות מבט ווואלה, יש פה תרגיל. על מה? אני רוצה, נכון, מעיף לו את היד? כשאני מעיף את היד, אני מחכה איתה. הגיע. תפסתי כבר פה. עוד פעם. אתה פה מנסה, אתה יודע, קופץ, בום בום בום, תפסת. מכניס את היד הקודם שכבר מתחת, תפסת פה אמריקנה. בסדר? תנסו להבין. בסדר? לחצתי, קפצתי, זרקתי ליד השנייה. הנה, שים לב את היד הזאת. כבר מתחת היד שלו. בסדר? היד כבר הקודם פה, אני מחכה עם היד. כבר סגרת. יד תופס, הנה יד אחד, זה התפקיד. יד שנייה כבר הייתה פה יד, סוגר את היד שלך. יד ביד שלו, יד ביד שלי. עוד פעם, תחזיק יותר צמוד. פה, ראש למטה, אפילו גם ללחוץ ולהפריע לו. בום, זרקת, תפסת. עכשיו אתה לא ממשיך יציאה. שים לב, אני אזרוק אותו לשם. למה לשם? כי אין לו יד להגן. אני תפסתי אותה. מפה אני פשוט חוזר. הנה. גולש, מוציא את היד הזאת שלו, מרפק בשקע הכתף שלו, פה בצוואר.